لك خبلك الطبق. אני משוכנע שההשפעה שלי היא פי אלף פחותה ממה שעושים רוח לגביה. המיתוס לגבי הוא מוגזם מכל הבחינות. ממש מוגזם, מוגזם, מוגזם. רגע, ואני לא רוצה להצטנע, כי האמת, הלוואי והייתי משפיע יותר. בכל הצינות. הייתה תקופה שאמרו, כששרה ברייטברג הייתה עוצרת במוזיאון תל אביב, שאני לוחש לה על האוזן. כלומר, אני, הלוואי, הרי עשתה תערוכות כאלה מחורבנות, הציגה ציירים צעירים שאני לא, לרגע אחד לא הייתי בכלל מסתכל לעברם. לא, אבל אמרו רפי לוי ושרה ברייטברג. לא. אני לא השפעתי על אף אחד מאלה שהם היום אומנים צעירים. לא, איזה צעירים? שהם כבר אומנים זקנים, בני 50 פלוס. לא גרמתי לאף אחד לעשות אומנות שונה ממה שהוא היה עושה אם הוא לא היה נפגש איתי. אני בזה משוכנע לעומק ולעומק. לא תמי גטר ולא יאיר גרבוז ולא מיכל נאמן ולא ציבי גבע ולא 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 עד הצעירי הצעירים כמו דורון רבינה וגיא בנר הם היו עושים בדיוק אותו דבר. אם באיזשהו מקום, וזה קשה לדעת וקשה לבדוק, אולי יותר בכיוון של התנהגות אומנותית, של אתיקה, של איך להתנהג. זאת אומרת, העדפה של האמביציה האומנותית על פני האמביציה הכלכלית ואו היוקרתית. אוי, זה מישהו, אני מוכרח להפסיק לפתוח, אני לא יודע מי זה בכלל. אוי, ואני יודע שלוש כבר? זה יעשור. אולי אני אגמור עם זה מהר מורה. אני יכולה להוריד את המיקרו? לא חשבתי על האחלה, אפשר לדעת. כן, אנחנו די האמת שכבר מספרים. מישהו יכול להפריט לי עם המיקרופון? בואו נעשה איזה הפסקה של כמה דקות, טוב? טוב. אתם הולכים לצלם גם את זה? אנחנו רוצים גם לעשות קצת... או זה חבר'ה צעירים שעושים איזה עבודה, בואו התקצו. בסדר, אני אוהבת להצטלם. נו, אז זהו. לילה היא המודל בארץ של ציירים. הלאה, עכשיו תשמעי מה שעשיתי, לקחתי את הציור של אורי והעליתי אותו בזירוקס, הגדלתי אותו ועשיתי שלוש עבודות לבחירה. וואלה אחת, וואלה שנייה ווואלה שלישית. איך צריך לבחור? אין במקום ישר לבחור. איך לבחור? כן. תעשי מה שאת רוצה. תודה רבה. זה יופי. עשית אותי מאושרת. עכשיו, דבר אחד כן. כן. נדמה לי שצריך לבקש את הרשות של אורי. של אורי כן, אני יודע אותו. הוא מאוד ישמח. אני לא... כן, בהחלט, אוקיי. בסדר? אם כי חוקית לא צריך. כי זה כבר פורסם הצילום, זאת אומרת זה אובג'ט רווה, כמו שאני יכול לצייר על הפרצוף של אריק שרון, לצלב על איזה פרח שיהיה לו צמח. אז חוקית, אבל בכל זאת אני חושב שמבחינה זו... אני אדע אותו ואני אראה לו את זה גם. עכשיו, מה שאני רוצה יום אחד לתאם איתך את הלוא. לא, תראי, עכשיו אני מצלם את מסמנת. תסתדרי שם עם הדלת, נכון? כן, בהחלט רפי. תסלחו לי, אתה רוצה לצלם על אני הולך להשתים? טוב. ברגע שהבולבול שלי יצא הוא יפסיק. וידאו צלם כאן, זה אולי יעניין אותך.
על ספרייה, קולנוע, תיאטרון ואופרה. עכשיו אני הולך לעשות פיפי על די. את יכולה לשאול אותו יום שונה, אם זה כאן כשהוא נמצא, אני רוצה להתרגז באופן. זהו? דברנו? עוד לא, עוד קצת. דווקא מזל שהייתם פה. זה היה לוקח לי יותר זמן. לורן היא אישה נורא נחמדה. היא מודל, המודל הקלאסי, אין כמעט צייר שלו, זה לא מהדור שלי, אחריי. הדור שלי היה, הייתה רוז'ה, הייתה המודל, היינו מציירים אותה, היו מעוררים אותי בשלוש בלילה, הייתי יודע לעשות לה את שתי שוחות החן על הטוסיק שלה. והיא עכשיו עושה ספר על עצמה, על ציירים, אז היא פנתה לכל מיני אומנים שיציירו אותה. אמרתי, אני לא, זה בשבילי זה יהיה בלוף אם אני אתחיל פתאום עכשיו לצייר אותך. אבל אני מוכן לקשקש לך על צילום. הביאה צילום, דווקא צילום נורא טוב של אורי גרשוני. לא מכירים? הבן לא, של שמוי שלהם. אחד מהם, כן. יש לו שניים. יש ארם, שמצייר ציור ריאליסטי. ואורי, שהוא מצייר, אני רוצה, אני מבקש, אני זה, וקפוץ לי. למה? יש לי 4.5 נכדים וכל אחד שונה מהשני. רפי, שאלה בקשר למוזיקה. כן. אתה שומע מוזיקה כשאתה מצייר? לא. לא. איך אפשר? אני גם לא קורא. זאת אומרת, הפרדה מוחלטת במוזיקה. אני אוהב נורא לקרוא, אבל אני לא יכול לקרוא בזמן שאני מצייר. לא. אפילו לא לאכול. לא, זה אוכל, זה צריך ריכוז והנאה וזהו, אז ככה גם מוזיקה. לא, לא, אני בזמן שאני מצייר, או ששום דבר, או שהרדיו פתוח, גלץ, יומן בגלבט, או איך קוראים לזה, ומקשקש עם אשתי וזה, לא, אני, מוזיקה לא, זה מפריע. מה המקום של אשתך? האמת, אשתי לא מתה על ציור בכלל. יש לה רגישות יוצאת מן הכלל, שהיא פיתחה אותה מפני כשאנחנו הכרנו, היא לא ידעה, היא באה מעולם הספרות. היא למדה ספרות אנגלית, כל זה, שייקספיר וכן הלאה. זה בעצם היה העולם שלה כשהכרנו. האהבה הגדולה שלה זה מוזיקה, וכאן אנחנו נפגשים. לא תמיד עם אותו טעם, אבל באופן כללי כן, והיא שומעת מוזיקה כמוני. או אני שומע מוזיקה כמוה, זה אין הבדל. ציור היא לא משתגעת. יש באיזשהו מקום, ראינו אותה באחד הסרטים שעשתה נדמה לי דליה קרפל, אז היא מדברת שם על שבהתחלה היא הייתה נורא נבוכה, איך להגיב, כי אני שואל אותה, את אוהבת את זה או לא, עד שהיא הבינה שאני שואל אותה לא בשביל ניתוח מקצועי או ביקורת, אלא סתם, את אוהבת או לא אוהבת, מה? כשאנחנו עברנו הנה, אז הרי החלטנו חלק גדול מאוד מהאוסף שהיה לנו להעביר לעין חרוד. אז מה עשינו? כל אחד מאיתנו עשה רשימה של בערך כ-40 עבודות שהוא רוצה להעביר הנה, שהוא לא רוצה בלעדיהם. הייתה התאמה מלאה ב-100% בינינו.
אבל שוב, היא לא תלך לתערוכה סתם ככה בשביל לראות, לא, היא לא מתעניינת כל כך. זהו. ציור שלי היא יותר רואה, אני חושב, כפי שטוב לי, זאת אומרת, איך זה לי, לא איך זה לה. פשוט לא כל כך, לא בוער לה. קצת על העבודות. של כל מיני? כן. רגע, לפני שום זה, אני מתחיל לדבר על עבודות של כל מיני. לצייר כמו, כבר אמרתי לכם גם קודם, כמו זה, כמו זה, כמו זה. אני זוכר שזה חצי שנה ניסיתי לצייר כמו איזה ציור מאוד מסוים של ינקו שתלוי במוזיאון תל אביב, בעיקר את הצבעוניות, וברגע שהגעתי לזה, לצבעוניות, אז די, לא עניין אותי יותר. ינקו כאומן צעיר שמעוניין לגנוב. אחר כך אביבה אורי והארי ארוך, הם ה... איך להגיד את זה? החבית הענקית שאני יכול לגנוב ממנה, לא, היום כבר לא, די, נגמר. אבל הייתה תקופה שרציתי לצייר כמו ארי ארוך, הייתי אז בן 20, משהו כזה. אז זו הייתה תקופה שארי ארוך צייר אוטובוסים בגליל, זאת אומרת, קרא לזה אוטובוס בערים. אז לא יכולתי להעתיק אוטובוס, זה לא יפה. אז עשיתי את האוטובוס של ארוך והדבקתי לו מאחורנית כמה קרונות, אז זה הפך להיות רכבת. חה חה חה. אביבה אורי ממש יש כמה רישומים שהם, אני חושב גדולי המומחים לא היו מבדילים ביניהם לבין, זאת אומרת, שלי או של אביבה אורי. אבל זה לימד תימון, אבל עד היום, עד היום אני רואה יצירות של כל מיני, אבל לא רק יצירות, גם מאיפה אומן קולט את מה שיש לו לומר מהחיים? אבל זה אני אומר, אם אומן אומר, אני הולך לחיות אי שם בקצה הנגב או על ראש הר ולהסתגר, אני לא מאמין בזה. אני משוכנע שאומן מתמלא. אז אחד מתמלא מהעיתון ואחד מתמלא מהרחוב, אחד מתמלא מבתי קפה, משיחות עם אחרים, יש אין סוף דברים, אחד מתמלא שהוא רואה פרחים, הנה. הגענו שוב לאומנות בוטנית. אז זהו, אבל גם האומנות היא בשביל אומן אחד מהדברים שקיימים, שהוא מעכל אותם וגונב. אני יודע, העבודות החדשות של יכין שעכשיו קיבלתי ממנו ותליתי אותם פה, פתאום אני מרגיש שעובד עליי נורא, לא הסגול, כי בסגול אני מתעסק כבר הרבה זמן, אבל הסמיכה הזאת, ואני עכשיו מתעסק יותר בראש על כל פנים, וזה כנראה יצא בציורים הבאים בנוף. והסמיכה הזאת נראית לי כמו פוטנציה מאוד מעניינת לנוף, לעבודת נוף שאני הולך. כן? ואז דווקא הראש הזה בצד, שנראה כמו מת, כן? זה מעניין אותי גם, הראש בצד והנוף. אז זה משפיע עליי, בוודאי שמשפיע עליי. ואומן צעיר, משפיעים עליו יותר דברים, כי הוא עוד יותר פתוח, הוא עוד לא יודע בדיוק מה הוא מחפש שישפיע עליו. אני כבר יודע, כבר שנים ידעתי לאן ללכת שישפיע עליי, היינו הולכים בחוץ לארץ. אז רצתי לראות דיביפי, כלי, טוומבלי כבר היה לי מאוחר מדי, תמיד אומרים טוומבלי, טוומבלי, טוומבלי. אני הכרתי אותו כבר כשאני יצאתי מהפאזה הזאת של הקשקוש, וכבר עשיתי, כבר אז ראושנברג היה בראש שלי, כן? אבל טוומבלי הייתי הולך לראות כל ציור שיכולתי, שהיינו בחוץ לארץ, והיינו מעט מאוד האמת. אני פעם ראשונה בחיים נסעתי בגיל 33. והטיול הכי ארוך לחוץ לארץ היה 3 שבועות, וגם אז אחרי 5 ימים הייתי מתגעגע הביתה. אני נורא לא טוריסט, אני נורא לא טייל. אתמול כל המשפחה נסע לאיזה חור בנגב הצפוני, איזה קיבוץ גלעון. למה יש שם מגדלים אורגני, והבן שלי כרגע וקלתי כותבים ספר על
עניין האורגניות, לא רק אוכל, אלא בכלל כל העניין של האקולוגיה ולהציל כדור הארץ וכל זה. אז הלכנו שם, יש ביסטרו שלמזלי, הוא עושה קציצות מקובזה, אבל הוא, השף, הוא דרום אפריקאי, והוא עושה סטייקים יוצאים מן הכלל. אז כל אחד מהמשפוחה קיבל משהו. יש לי שתי קלות צמחוניות. אז לא, מסתדרים טוב, נו, אין בעיה. אבל לא, זה אני זוכר, כשהילדים שלי היו קטנים, אני כאבא טוב כל הזמן הכנתי את עצמי. מה קורה אם אחד הבנים שלך בא ואומר, אבא, אני הומו? ואז הכנתי את הנאום. תשמע, אני שמן, הייתי ילד שמן, אז פה ושם לעגו לי, אבל הסתדרתי עם זה. אז אתה עם ההומואיות הזאת תסתדר, תדע לך רק שאנחנו, אבא ואמא, תמיד ניתן לך גיבוי, נעמוד מאחוריך. יום אחד, יום אחד, כן, נעמוד מאחוריך. יום אחד הבן שלי מופיע ואומר, הוא רוצה להיות צמחוני. אני יצאתי בצמחוני, אתה? תגיד הכל רק לא. לא, בסדר. אז הם עכשיו אוכלים אוכל אורגני. ואני אוכל, אוכל עם הרבה קולסטרול, כל מה שטוב. זהו, מה לעשות. עבודות שלי אני לא מדבר. אני אראה, זאת אומרת, תראו, זה יהיה בתערוכה. אולי באמת בקשר לעבודות, מה שכתוב במאמר של הארץ, מאמר אחרון, איזה, הסתומיים? לא. עוזי צור. לא, את מדברת על הרעיון איתי. כן, כן. לא, כי המאמר, הביקורת הייתה של, הוא קורא לעצמו תמיד עוצם עין אחת. זה סתומיים, לא? על זה שהוא שואל אותך שם, מה דעתך על העבודות? רגע, זה הוא? היא, דליה קרפן. היא שואלת אותך על העבודות שלך, ואתה אומר שתשאל את עורך הדין שלך, שרית שפירה, כי אתה לא מוכן לדבר אליהם. אני בוחר בזכות השתיקה. מה שאתה מצייר זה מה שבא לך לצייר. תשמעו, אני ברברתי הרבה מאוד על ציור שלי, ודיברתי שטויות. ואני הרי גם הייתי בכל הצדדים האפשריים של עולם האומנות. גם הייתי מורה, גם הייתי מדריך, גם הייתי מבקר, מה שקוראים. כתבתי בעיתון העיר, ואז עוד לא קראו לזה עוצר, אני ארגנתי תערוכות בלי סוף. ואחד הדברים שלמדתי זה שהאדם האחרון שמעניין אותי לשמוע מה שיש לו לומר על האומנות שלו, זה האומן בעצמו. אומנים בלי לדעת, לא במזיד, משקרים. הם בסך הכל רוצים למצוא חן. אני יודע שאני תפסתי את עצמי בצעירותי, עומד מול קהל עוין, שכמובן, מה זה הקשקוש הזה וכל הדברים האלה. ואני מתחיל לברבר על ספונטניות, ילד, טוהר וכל זה. מכרתי את עצמי, כל כך הרבה אומנים אני הכרתי טוב, כשא', חלק גדול מהאומנים, החשיבה שלהם היא לא מילולית, שלא לדבר על יכולת הביטוי שלהם היא לא מילולית, היא לא טובה, אבל גם החשיבה עצמה היא לא מילולית. אז הם בדרך כלל מדברים שטויות, או מדברים כל מיני קלישאות שהם חוזרים על, על, על מה שהם שמעו, ואני לא, הם גם לא מי יודע מה חכמים בצד הזה של החשיבה האומנותית. גם אני לא, בסופו של דבר. אני במפורש אומר שוב ושוב, אני לא אינטלקטואל. ולפרש מילולית, לחשוב מילולית על ציור שלי, אני לא חושב שאני חכם גדול. אני משאיר את זה לפרשנים, ויש פרשנים מצוינים, וזהו. אז אני, מה שנקרא, כמו פושע, בוחר בזכות השתיקה, כשהעורך דין שלי תבוא, או כרגע העורך דינית שלי זאת שרית שפירה, שכתבה ספר גדול ואני מאוד אוהב אותו. אבל יש גם אחרים, אבל שרית כרגע היא הרשמית, כן. נאמר ככה. ניסה לצלם אותה, יש לך זמן. אז היא גרה פה. לא מצוין? אנחנו שכנים. אז
כן, נו. זה מקרה לגמרי. אבל הם ממש שכנים שלנו. היא ובן זוגה זה עמית גורן, שעושה סרטים על אומנים. שהוא עושה עכשיו עליי כבר 3 שנים סרט, גם חוץ מזה. ואנחנו גם שכנים וגם חברים. וזהו. ויש להם שלישייה. לפני 2 נולדה להם שלישייה. אז זה בכלל שמח. כן. רבי, השמן בבטן, יש לו בן. לימדתי אותם. איזה מתוקים אלה שרים ו3. כן. טוב, אני רוצה לשאול כמה דברים קטנים. תשאל. בוא, אני אשאל אותך משהו לגבי שנות ה-80 בכל זאת. אני רק רוצה להזהיר, אני נורא רע בתאריכים. לא, לא תאריכים. אני עשוי לבלבל, למשל מחזורים במדרשה, אני יכול לבלבל ולחשוב שמיכל נאמן היא באותו מחזור של, אני יודע, של דורון רבינה. אני זוכר יחידים, פרטים. אז בדיוק להפך, גדל איתי אישית, תשאל. לא על אנשים ספציפיים. לא, אני גם לא אגיד. רוח הדברים הזה הייתה בעצם שידך הייתה על העליונה, זאת אומרת, מה הכוונה? שאתה ממש היית יכול להחליט, או אתה החלטת, מי יוביל ומי לא. דיברנו על זה קצת. עכשיו, אם אתם מצטמררות, אז תגידו לי ונעצור כאן. לא, לא, אני בהחלט מוכן לענות על זה. עכשיו, אני לא מבין למה אתה אומר שנות 80. מה עם שנות 60, מה עם שנות 70, מה עם שנות 90 ומה עם מחר. אני קובע כל מה שנעשה בעולם האומנות. משפט אחד בכל זאת, משפט אחד בכל זאת. ערכתי הרבה מאוד תערוכות בשנות 70 ו-80 של פנים חדשות, של חבר'ה צעירים, שזאת הייתה התערוכה הראשונה שלהם. המון המון. העניין הוא שבתערוכות האלה אני הייתי לגמרי דמוקרטי. כל מי שידעתי עליו ורצה ופנה אליו, הצגתי. לא בחרתי. זאת האמת. הצגתי שם אומנים צעירים שחשבתי שהם חרה. הצגתי שם, עכשיו, תמיד הרי אמרו, אתה עושה תערוכות תלמידים שלך. מה פתאום? אתם יודעים כמה תלמידים שלי לא הוצגו בתערוכות האלה, וכמה לא תלמידים שלי הוצגו. בזה אני אומר, בואו, שמות, שמות, קדימה, רשימות. ממש, אני כופר בזה. כשארגנתי תערוכות של אחרים, קבוצת 10+, שאני ארגנתי, בין השאר, פעלה 5 שנים, מ-65 עד 70. כמעט 10 תערוכות. כל מי שרצה השתתף שם. לא הייתה סלקציה. השתתפו שם 85 אומנים ב10 תערוכות האלה. זה שהיום נשארו ושרדו בקושי 10, זה ההיסטוריה עושה תמיד. אבל אני לא בחרתי ולא קבעתי שום דבר. כל מי שידע זה היה עובר מפה לאוזן. יש תערוכה בחודש זה וזה בגלריה זאת וזאת. כל מי שרצה. אז זה שוב אחד מהדברים שאני מאוד מצטער. אבל מה? ממש לא כל כך מפריע לי שמפיצים מיתוסים עליי, רק שלא ייגעו באומנות. כשמישהו נכנס לתערוכה שלי ואומר כמה היא תלויה לא טוב, כמה המסגרות מחורבנות, כמה זה, אני אומר, וואי וואי, נהדר שיגיד את זה, רק שלא יגיד על התמונות. אתם מבינים, כן? ממש, מה אני אעשה? כן. שידברו כמה שרוצים את השטויות, את הדברים הלא נכונים. יש לנו בארץ, אני לא יודע איך זה בחוץ לארץ, אבל אני מניח שפחות, יש לנו את העניין של יצירת סטיגמות, גם גזעניות, גם שוביניסטיות, גם עדתיות, גם פוליטיות, של להלביש אתה שמאלי כזה, אתה שמאלי כזה, אתה ימני כזה, או אתה אוהב תימנים, או שונא דוסים, או משהו כזה. יש לנו את זה פה בארץ. לא אכפת לי. עברתי את זה. לא, רק
שתגידו שהתמונות שלי זה התמונות הכי יפות בעולם, אז הכל בסדר. כן. נוכל לראות קצת ציורים, אני יכול לצלם? אתם תעשו את עבודה, תביאו הנה, כי שם... או שאתם רוצים בסטודיו לראות אותם, לא אכפת לי. סטודיו, הסטודיו זה... להראות אותם ולדפדף יהיה לך קשה, נכון? לא, לא, אנחנו, כמו שעשינו, זה מדובר בקטנות, נכון? כן. את הגדולות אני לא מוכן לשלוף החוצה. אז אולי נשים בצד את הקטנות רוצים להציג? עד רבה. עד רבה, בסדר גמור. אני עברתי עליהם דווקא לפני כמה זמן, עוד פעם על כל הקטנות, ואני חושב שתהיה תערוכה אולי יותר טובה מזאת שהייתה עכשיו בגבעון. לא אמרת, נורא פילה בקטן. בטוב. יש כאן עבודות מקוריות של צלמים שכבר לא חיים. לא, את זה אני צריכה. מי? דגנית חיה. לא, אביבה, אביבה. אביבה, אביבה. מי? יש פה, בוודאי שיש כאלה, תכף נראה. אביבה, קופרמן מת, לאה ניקל מתה. מי זאת? לאה שם, אוקיי. הירוק זה לאה ניקל, והקופרמן זה קופרמן. הלאה. של מי זה העורב? ציבי, גבע. כן. שלזניאק מת. דווקא לא כל כך הרבה, חשבתי ש... חשבתי שיותר. הנדלר מת. כן, זהו. אוקיי, כל השאר חיים ובועטים. הנה, עירית חמו יש לה עוד מעט ארוחה. לא קניתי ולא קיבלתי. רק את אביבה קניתי ב-100 לירות. והכל זה החלפות. אני, חוץ מאביבה... אה, כן, את זה קניתי. הכומר אני ומר נפש. יו, אני תמיד שוכח איך קוראים לה. מגלריה לימבוס, בחורה ארוכה כזו, הדס. הדס, הדס, הדס. לא זוכר שם משפחתה. כל התערוכה הייתה כאלה, מאות. זה הכל כותרות שהיא הוציאה מעיתון העיר. והיא ביקשה מכל מי שרוצה שיקנה אחת כזאת ב-30 שקל, שזה יעזור לה... אז קניתי את זאת ב-30 שקל. שילמתי מעט מאוד כי זה שווה הרבה יותר. אני חושב שזה... היופי של עבודה, אני אוהב אותה נורא. אז זאת קניתי ואת אביבה קניתי, וכל השאר זה החלפות. שום אין מתנות אצלי. גם כל מה שבין חרות זה לא מתנות. רק החלפות. עכשיו, עשינו חשבון בסך הכל, אני חשבתי שאנחנו נשאיר פה איזה 30-40 עבודות, וניתן להן חרוד את השאר. זה 40. הגענו ל-300 עבודות. 250 עבודות יש בהן חרוד. מה זה אומר? שיש 300 עבודות שלי בחוץ אצל 1,001 ציירים. עם גלריה גורדון, עם שי היריב. אז ניסחנו חוזה, זה מותר, אסור, תערוכות, כך. והוא עמד על כך שהוא רוצה להכניס סעיף שאסור לי לתת מתנות. הוא אומר, זה הורס את הגלריה. נכון, דרך אגב. אני נתתי את... הנה עכשיו ראיתם, נתתי לה 3 עבודות. מתנה. לא רציתי. אמרתי, אני לא מוכן שאתה תגביל אותי אם אני מתנות וזה. אנחנו שבועיים לא חתמנו על החוזה. והתווכחנו, ובסוף הוכנס סעיף. רפי לוי לא נותן מתנות כמו משוגע. זה שינה, זה חשבתי פעמיים לפני ש... כן? אבל זה סעיף נפלא בחוזה. אין. אתה חושב שאפשר עוד לחדש, יש עוד דברים שיכולים לעשות שלא נעשו? באומנות? לא, זה... את שואלת את... כל כך השאלה הנכונה של אומן צעיר. אני זוכר את עצמי שאני שואל את עצמי אחרי שהייתי רואה איזה, לא יודע מה, ברק, אפשר, האומנות עוד יכולה ללכת הלאה.
ואז בא האבסטרקט, ואז אמרנו, די, זה הסוף. אין, אחרי האבסטרקט אין. נו, ואז בא הפופ-ארט. אמרנו, זה הסוף. אחרי הפופ-ארט אין יותר. ואז באה אומנות קונספטואלית. אז מה, אז אין יותר. אין דבר כזה, אין, זה כאילו שאת שואלת מתי יבוא סוף העולם. מה יש עכשיו? אמרתי, אני נאו-רוקוקו, תראו, הדבר הבעייתי הוא שמנסים לתת לכל תקופה שם, וזה לא נכון. עכשיו, היו תקופות שהיו זרמים, תראו, קוביזם, אקספרסיוניזם, סוריאליזם, פוריזם, אורפיזם, דדאיזם, כל זה אותה תקופה. זרמים. יש תקופות, אין להם שם. יש המאה ה-14, המאה ה-16, אין להם שם. ככל שאנחנו מתרחקים, אנחנו גם נוטים לראות יותר את הצד הקרונולוגי ולא את הצד הזרמי. הרי באותו הרוקוקו שאנחנו מדברים, היו גם בדיוק הפוכים, הציורים של ה... דלות של העוני היה, יוחן תמיד שוכח את שמו הצופה, שרדן, צייר חדר כהה עם שולחן עם קערת תפוח. ההפך מהרוקוקו, בתוך הרוקוקו, מעין אופוזיציה, מעין אנטי. אבל מה היום אנחנו לכל זה נקרא, אפילו גם לא נקרא רוקוקו, אנחנו יודעים הרבה, נקרא לזה המאה ה-18, חלס. אז ככה זה גם המאה ה-20, אז היה זה היה. כל שנות ה-60 זה פופ-ארט? מה פתאום? מה פתאום? רוב האומנות בשנות ה-60 היא לא פופ-ארט. ורוב האומנות בשנות ה-70 היא לא אומנות קונספטואלית. אז איך יקראו לזה? אני כבר היום מזמן משתמש במושג המחצית השנייה של המאה ה-20. אני גם כבר לא מדבר על ההבדל הגדול בין פוביזם לאקספרסיוניזם. אני מדבר על המחצית הראשונה של המאה. מתרחקים? קרונולוגי. אל תדאגי. העולם, בני אדם כל הזמן השתנו. אז אם הם השתנו, גם האומנות שלהם תשתנה. ואין חזרה. אין דבר כזה חזרה. אין רטרו, אין דבר כזה באומנות. כל פעם שמצהירים על חזרה, back to painting, אני זוכר, היה שנות 80, היה back to painting, אז פתאום צצו כל מיני ציירים כאלה מזדקנים, שעוד ציירו כמו פעם, ואמרו, הנה, אנחנו עכשיו טרנדים, back to... לא, זה היה back to painting אחר לגמרי, מהפיינטינג שכאילו אמרו עליו back. אין אחורה. מאז אדם וחווה עד היום אנחנו לא הלכנו רגע אחד אחורה. אני גם לא בטוח שזה קדימה. לא, כי קדימה יש לזה תמיד משהו חיובי כאילו, כן? כל הזמן משתנים. כל הזמן משתנים. לטוב, לרע, בדרך כלל גם וגם. אבל אין רטרו, לא בחיים ולא באומנות. יאללה, הולכים לסטודיו. טוב, תנו לי רגע לצלם אתכם פה. אני לא מצטלמת. תמונה קבוצתית? בדיוק. בגרמנית, בעברית. בסדר. תורידו את זה מהכבלים שלנו. זה נשאר רק ב-YES, אבל את הרוב יש לי. צריך. הם משגעים אותי. זה חבר'ה מאורנים, עושים שם תערוכה, זה מין תרגיל כזה בעוצרות. זה... אז הוא הביא מטריה. זה נורא יפה. תלמד אותם, איך מצלמים. היי. יש לי... סתם, רק שיראו את העורך דין שלי. שלום, שלום, היי. יש לי יאלי חום גבוה, אז אני הולכת אליי. אני הולכת פשוט, באתי למיד שיפתח לי את הקופסת תרופות, לא הצלחתי. אז מה שעושים את יודעת, תדביקי גם את האחרים שיגמר במכה. אילנה סיפה לך? באתי להגיד לך, אחר כך אני אגיד לך. לא, לא חשוב, סתם חדשות, לא עליי ולא עליך, חסם חדשות רעות, לא חשוב, אני לא רוצה להגיד להמיד, אחר כך אני אגיד לך. טוב. זה ביי. ביי. כבר מספיק שעשיתי חור בשמיכה. אני מכירה את זה.
כן. בשיחה, במאים, בכל מיני חרירים פתאום. כן, טוב, בואו נעבור לשם. לא, המקריות הזאת זה היה פנטסטי. אנחנו חיפשנו בירה. מתווכת, וזה אילנה באה הנה. מצא חן בעיניי, ואז היא קרא לי. כי אני אבוא רק אם יש משהו רציני, אז קשה להזיז אותי. בקיצור, מצא חן בעיניי. ואנחנו אצלנו בבית הקודם, אז עמית בדיוק היה, וזה שואלת, היא אומרת לו, תשמע, מצאנו דירה, יופי. איפה? חוב אוליפנט. מספר 8, שלום שכנים. שלום שכנים. לגמרי מקרי, כן. וזה... זה נהדר. יאללה, בואו הנה. כמה דיסקים? דיסקים? 13,000. אבל יש גם עוד 6,000 LPs ישנים כאלה עם החור הקטן באמצע. ויש גם איזה 4,000 קסטות ועוד 1,200 קסטות וידאו. אנחנו הרי מזמן טוענים שאנחנו חיים במחסן. הכל מקוטלג? כן. ומה, איזה קטלוג? תספר קצת על זה, סתם זה מעניין אותי אישית. מה... ידני. אני הגעתי מאוחר מדי. כשחשבתי למחשב את הכל וזה, עשינו חשבון מדויק. אם היינו עובדים, אם הייתי עובד אני שעתיים ביום, 365 ימים בשנה, כולל יום כיפור והכל, זה היה לוקח 6 שנים רק לקטלג במחשב, חוץ מדברים חדשים שנכנסים כל הזמן. עבוד, נשארתי עם הקטלוגים הידניים שלי. לו הייתי מתחיל, לו המחשב היה, כשהייתי יותר צעיר, אז אין מה לדבר שהייתי מחשב את הכל. עבוד. מה יש שם בדבר? מה יש מה? מה יש בדבר? יש קלטות וידאו, קלטות רגילות. קלטות וידאו. מה התוכן? שרובן זה תיאטרון טוב, אופרה וקולנוע שאני חושב אותו למיטבו. שזה גודר, טריפו, פליני, טברניה, קולנוע שאני אוהב, ברובו. וגם כמה המפרי בוגרטים וכאלה. ובסאונד זה מוזיקה קלאסית. יאללה, תתחילו לשלוף. כל הקומת קרקע בעצם, זה חוץ מהקרש האחרון הזה, זה עבודה שעשיתי לחברה לפי הזמנה, זה לא רלוונטי. ההוא שאותו דבר. זה הערבים, שפם סגול? זה הניסיון ראשון, הערבים. שפם סגול. עם שפם סגול וזקן שחור. קשת בחרנו בחירה ראשונה. כשהייתם פעם שעברה, היו פה הקקטוסים? כן, כן. אוקיי. אז הם לא רלוונטיים, זה רק בעוד שבועיים הולכים לשתול אותם. אז שלא יחשבו שיש לי קקטוסים בסטודיו. כמה עבודות? רגע, 3-4 קירות, כל קיר 4 מטר? אמרנו שאנחנו חושבים על... לא הרבה, לא הרבה. להפך, על... באופן בולט, מעט. כן, כן. דווקא בגלל שהן קטנות, לתלות כל אחד על שטח נורא גדול. שלוש על קיר. אז 9 מהיותר, 12. צריך לקחת, לדעתי, שנוכל לבחור, כדי לראות את זה גם. לא, אבל מפה יוצאות העבודות רק שולחות לתליה. לא, לא בהכרח. אין איפה לשים אותם. יש איפה, מגרשוני לקחו 10 תמונות ותל... החליטו. כן. מה לתלות? אין לי בעיה עם זה. איפה הצד הנכון? זה כל כך מזכיר לי את המדרשה. זה עבודה. אמרתי לכם את זה, לא ש... כל יום חמישי שהיה ניתוח משותף, כולם היו מביאים עבודות, הכל היה מלא. בסוף היום העובדת הייתה ניגשת אליי ואומרת, רפי, מה האומנות ומה לנקות. כן.
בכל עבודה מאחורנית, כן, כתוב, לא, יש טופ, טופ כן. חץ, וחוץ מזה כל עבודה יש גם חתימה. כבדות, מה החזיקו? אולי את זה? נשים את ג'ני, נשים את הדקות, את זה זה יחזיק. אנחנו לא רוצים יותר מדי, כי זה בעצם הולך לתערוכה. אתה יכול? יהיו שניים כאלה. בוא שנייה רגע, תרים טיפה. אנחנו שמים פה מצד ימין את כל מה שאנחנו נרצה לקחת, ודוד כבר יבוא, ופשוט תזכור שזה בצד ימין. הוא המוביל? אני אעשה לך סדר בדיקטים. דוד המוביל? כן, דוד המוביל. סדר. נראה? אתה רוצה הלוגן? מאחורה... אלה שהם יותר רבים, את יכולה לפעולה. והאלה... הכבדות יותר עם... אני לא יודע. זה לעשות חורים, זה לא טוב. הצלמים... אולי יש את זה לגרפיקאי עצמו, כאילו, את כל הקבוצים. לא, קטלוג, תאמיני לי. זה יותר טוב, זה סי. אבל הוא נחשב פה להה. אוקיי. היה פעם אחד באפי. לחוטי זה לא נכון וזה לא רלוונטי. סאונד. מי אחראי על הסאונד בסרט כזה? לא יודעת, כולנו. מי אחראי על העריכה? זה הספר בו מדובר. אתה רואה במה מדובר? גם פה הצילומים הם ממש... מה העניינים? תגידו, מה קורה עכשיו? אתה, מה אנחנו עושים? גמרנו? כן. אז לכו הביתה כבר. כבר הולכים. שמה? שני, ג'ני, מיכל... טוב, אז... טוב, אחת כבר מאושרת, מסופקת לגמרי. זה הקטלוג הגדול. זה הספר. זה ספר בעצם. זה ספר, זה אחת ספר. אז אין בעיון. בסדר גמור. ואתה מגיע לאורנים? לא. הוא יגיע לי. לא, אתה מגיע לאורנים. לא, נו, באמת.
זה נורא קשה לי, באמת, זה... קודם כל אני שונא את הנסיעה הזאת. אז נסיעים וילונות. אז רואים עוד הרים. אתמול היינו בדרום הארץ שם, אז זה עוד צמחים ועוד שדות ועוד הרים ועוד עצים. ואני משתעמם נורא. אבל אם הכי נוכל, יש לכם שם אוכל טוב, אמיתי. לפתות אותי במשהו. אני יכול לרשום את השריט ו... וגם לדבר. אז מה יש? אפשר לעשות טלפון. לוויין. לוויין. מוישה וחזר מכם, אמר לך שהוא יכול לשאול. אפשר להבין. הוא דווקא נורא התלהב. אלא גיאוגרפית קרונולוגית. נניח כל האיטלקים ואז קרונולוגי מימי הביניים. נניח האיטלקים מימי הביניים עד היום. צרפתים מימי הביניים עד היום. גרמנים זה ככה גיאוגרפי קרונולוגי. ובאך זה סקציה לחוד כי יש המון ושופן סקציה לחוד. אבל כל השאר מסודרים ככה. אתה יכול קצת להגיד במילה מי האהוב? מי... באך ושופן. שני הקומפוזיטורים שאני... הייתי אומר, כל יצירה שלהם אני מוכן תמיד לשמוע. קומפוזיטורים אחרים אני נורא אוהב, אבל אז יש יצירות שאני יותר אוהב, יש יצירות שפחות. באך ושופן זה ככה. מחר זה יכול להיות אחר דרך אגב. טעם זה עניין שיכול להשתנות כל יום, אני לא מתחייב. גם באמת, הוא מצלם דיס פיס. צריך להזיז גם את המדפים שתראה את אלה שמאחורנים. עכשיו אפשר לדבר. צלמו את אשתי, אז תשמעו גם את המוזיקה שהיא שומעת. האהבה הזאת המשותפת למוזיקה. תראה, רפי אוהב מוזיקה מאז שהוא היה בן אפס, לפי דעתי. אני לא, זאת אומרת, כאילו, נורא אהבתי מוזיקה והייתי שומעת מה ששומעים ברדיו וכל מיני כאלה. לא יותר מזה. לא היה לי יותר מזה. וגם כשהכרתי אותו בהתחלה, אז אפשרויות השמיעה שלי, בוא נגיד, היו נורא דלות, בגלל שלא היה לי מכשיר אצלי וכל זה, גם לא היו אז עובדה כל השאר. ולאט לאט הוא התחיל, בואי גם את, זה עבודת שכנוע שלו, כן? ואז הייתי באמת לוקחת ממנו הקלטות שהוא היה מכין, את הקלטות שהוא היה מכין לערבי מוזיקה, שאנחנו עושים בהם השוואות ביצועים. כי אמרתי לו, מה? צ'קובסקי זה צ'קובסקי, זאת אומרת, אני לא חושבת שאני ארגיש הבדל, ומה קחי קלטת? והיה נותן לי 8 ביצועים, 10 ביצועים של אותו דבר. הקשבתי ואמרתי, וואלה, אני שומעת הבדל. ולאט לאט, וככה זהו. ועכשיו, מדובק חזק העניין, זה? אין לי מה להגיד. עכשיו, אני לא יודעת איפה הייתי עומדת אם לא הייתי מכירה את רפי, עד הנה. אז אם יש לי פוטנציאל טבעי או כאילו רגישות טבעית או כל זה, יכול להיות שזה הייתי מוצאת, או יכול להיות שלא, עד הנה. אבל בגלל הבית, בגללו, בגלל. אז נהייתי אוהבת גדולה מאוד. והיום את שומעת, את אוהבת מוזיקה, את לא מתעסקת בזה, נכון? זה לא התחום שלך, זאת אומרת, פשוט שומעת הרבה. כן. לא, מתעסקת, לא התעסקת בזה אף פעם, לא.
ואני פשוט שומעת הרבה, זאת אומרת, יש לי מערכת שלי, אני לוקחת את הערבית, יש כל המוזיקה, יש. מה את אוהבת? תספרי קצת מה... מה אני אוהבת? כן. נורא אוהבת ברוק, בעיקר. כלים אותנטיים, ברוק, בעיקר. ובאתי, מה אנשים אוהבים? מוצרט שלו. מוזיקה, שלא כמו רפי, אני אטומה כשזה מגיע למוזיקה עכשווית לגמרי. טוטלי אטומה, באמת. זהו? עכשיו, מה זה הצורך הזה לקטלג את כל הדברים כמו זה? הכל מקוטלג. רציתי לשאול איזה משפט על זה, זה נורא מעניין. רפי א', בלי קטלוג, בכמויות שיש לו, הוא הולך לאיבוד. אין לו צל של מושג איפה דבר מונח. זאת אומרת, אתה בא אליו ואתה אומר לו, אני רוצה תקליט זה וזה, איך אתה יכול לחשוב שבתוך העשרות אלפים שמסתובבים פה, אלא אם כן הוא הולך אל הקטלוגים. עכשיו, מה שכן הוא, זה תמיד היה במצב נורא מרופט ועלוב, ומשהו כמו שנה שעברה, לא יותר מזה, למחשב את זה לא בא בחשבון, כי זה סיפור של תוכנות והכל וכל, והוא עשה חשבון שעד סוף החיים, הוא גם, אם גם הוא ישקיע יום עבודה שלם כל יום, הוא לא יגמור עם זה. פשוט לקח חבר, שפדנט נורא יודע המון במוזיקה, והוא שיקם לו את הקטלוגים, זאת אומרת, עשה כך שזה לא יתבלה, שזה לא יפורר, שזה יהיה קרי וכל השאר. ומזה הוא עבר גם לקטלג את התמונות, אבל הדברים תמיד היו מקוטלגים אצלו. בלתי אפשרי להתמצא אם לא, פשוט בלתי אפשרי. וזהו. אז זה לא אובססיה, אלא להפך, הדבר המוזר הוא שאין לו את זה מקוטלג במחשב או דבר כזה, שזה היה יוצא לאופן. אז בעניין הזה אחרנו את הרכבת, אבל... ואתה לא חושב שאני באה לרפי ואני אומרת לו, אני רוצה לשמוע מונטברדי, מוטט זה וזה, או זה וזה, והוא ישר הולך למדף. אבסורד. כמה יש? כמה יש? זה אתה צריך לשאול אותו, אבל המון, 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 המון. המון אלפים אפילו, הרבה מעבר, 20,000, אני לא יודעת כמה. כך בשביל שכל המגירות מלאות קלטות סאונד מהזמן שעוד לא היו טאקים. זאת אומרת, קלטות סאונד שהוא הקליט מרדיו או כאלה דברים, וקלטות סאונד שהוא קנה, כי אז היו מקליטים דברים על קלטות. כאלה יש, אלפים. כל המגירות שם מלאות בסטודיו. אז תחשוב מה... לא, לא, יש. לא רק זה. יש עשרות, יש יצירות שהן בעשרות ביצועים, עשרות. איזה דרך יש לו לזכור? יש לו את זה, אין לו את זה, מאיזה שנה הזאת, מי בדיוק מופיע שם כסולן, מי בדיוק מוכרחים שזה. ציורים בעבודות שלו זה גם ככה הכל מסוגל? כן, הכל מקוטלג. זה במחברות, ואותו חבר אורי הוא סידר גם את הגרום, זאת אומרת, כאילו, הביא גם את זה ככה לידי מצב שזה יהיה... שלא יתבלש, אפשר... אז זה אפילו בן אדם מאוד מסודר בסופו של דבר. כאילו הסדר פה הוא... לא. נכון? זה אישיות, אתה אומר את זה קודם זה לא. לא, אפילו נורא מסודר. נורא מסודר. שנים, אחרי שהתחתנו שנים, אנחנו כבר 40 ו-X שנים יחד, הוא היה עובר אחריי אחרי שהייתי מנקה אבק ומסדר את המאפירה בזווית הזאת. שנים הוא היה הולך אחריי וכל דבר. לא, לא, נורא מסודר. נורא מסודר. לא נקי, אבל מסודר. עכשיו, יש פה למשל דברים שהם סקציית מחסן, כן? לא מדברת על התקליטים השחורים, אבל דברים שהם... קודם כל הוא משמר גדול, זאת אומרת, עד שהוא זורק, אז זה כמו לזרוק חתיכת רגל. פרידות קשות. אז הוא... נניח מאחסן כל מיני מכשירים חשמליים משנים, כל מיני... פעם מישהו יצטרך, וזה גם באמת זה קורה. אפילו זה מקוטלג אצלו. הוא הולך עם הרשימה. אני לא. באנו הנה, זה הולך למחסן, מחסן, מחסן, מחסן. עכשיו, אם אני צריכה לחפש משהו, אז... אצל רפי אין סיפור. מוציא את הדף, מוציא את המחברת, מוציא את הזה, הכל רשום, המכונה הזאת כאן, המיקסר הישן שם, הזה, הזה. אבל בטח גם קשה לתת עבודות, לא? או למכור, או לתת. זה פרידה? ממש לא, ממש לא. אז איך את מסבירה שסתירה? לא, למה? לא, ממש, כי, לא, לא. עבודה ברגע שהוא גמר אותה, לא, ממש, להפך. הוא רוצה שהיא תצא לעולם, הוא רוצה שאנשים יראו אותה. לא, להפך, ממש לא. הוא גם אין לו מעקב אחרי דברים. זאת אומרת, נניח שהוא מוציא דברים לגלריה, אין לו מעקב מאיפה.
כן. איך זה הולך לאן ולמי, כן? עכשיו, במה את עוסקת? מה את עושה? כלום, אני... ולפני זה, מה היה מקצוע? תראה, כשהכרתי את רפי, הייתי סטודנטית בירושלים. הכרנו בירושלים, אני הייתי סטודנטית ל-MA. לא לבלוע, לא להקים, מקצוע לא היה. עבדתי בספרייה הסמינריונית של המחלקה לאנגלית, שזה היה זה, וזה מה שחשבתי. זאת אומרת, חשבתי שאני... ההמשך היה כאילו להישאר בתוך המחלקה לספרות אנגלית והלאה. אז זה בא, קר, ירושלים וזה, מקצוע לא היה לי, וככה זה נשאר. עברתי איתו עוד לרמת גן, וזהו. ילדים נולד, הילד נולד תכף, אבל שם. הלך, זהו. כן. מיני קלטות, זה טוב לי. דיסקים קלטות כאלה. בסטודיו שם יש שידה, אבל זה עכשיו בדיוק בסידור, בארגון. כל הקלטות עדיין מפוזרות בבלגן. קטושים מהם. מה זה סטדלר? סטדלר זאת החברה. אני רואה, זה כתוב, אני מכירה אותה. אין, אף אחד לא מחזיק את זה היום. הייתי, יש שם אופיס דיפו, יש אופיס, חכה, יש אופיס פלוס, מה להחזיר לך? אולי יהיה בברק, אני לא אומרת, אבל להם גם את הפנדה לא היה. ואחר כך הלכתי בקרליבך וראיתי שם עוד חנות של כל מיני כלי וכאלה, מין אופיס, גם שם לא היה כלום. וזהו. והלכתי לפורשף, אתה יודע? מה שקיבלתי ציום. למה? מה יש שם? המון, מה? יש שם באמת כל מיני... גדירות וסירים. יש שם, אם אתה רוצה לעמוד לבשל, יש לך שם שמן סומסום. לא, לא, אני מדבר על אוכל. לא, לא, אוכל לא. אוכל לא. יש שם אנשים שאוהבים להכין אוכל בבית. אז קניתי כמה דברים. זה כל הצבעים. לא רק כל הצבעים, זה סוג אחר. כל הדברים שמשחילים בסועה שלי. עם כל דבר שמשחיל, חותכים בזה. קניתי לך כזה שיהיה יותר ייצוגי, כי זה 30 שקל מתחום 55. יופי. אתה עושה מנחה? נכון, גם למרת פירות שיהיו עוד פעם. יפה. כן. זה אלגנטי. כן, אלגנטי. בסדר, אם היה עולה 55, לא יקטן, אבל זה היה במציאות. קניתי ב-12 שקל, אין לי במה לפחוש פסטה, אני עושה פלסטיק שנשברים כאן כולם. 12 שקל. קניתי 2 שקל לפחוש פסטה. הדבר היחידי שקניתי, קניתי כלי לסוכר.
תהיה נגלס נורא יפה, אבל עם חור... היא למה? לסוכר, בשביל לי למה אתה? ראיתי ינה גלס, זה לא ינה גלס. ינה גלס נורא יפה. אני לא יודע מה זה ינה גלס. ינה גלס זה הזכוכיות הדקות הדקות שנושאים קנקנים מזה, גרמנים. לא, זה לא נשבר מיד? זה גם, אבל אם נזרים זה בסדר, אבל זה עם חור במכסה, ואני לא רוצה שכל הזמן כפיתי את תקוע כדי שהחור יהיה סתום. אני רוצה שיהיה מכסה סגור. אז היא אמרה לה... זה יפה מה? 11 שעות, והיינה גלס. אז בשביל זה קיבלת 600 בשביל להוציא עמותות? זה מה יפה? אבל את צריכה סירים, אני ראיתי, יש לך עוד סירים כאלה שעם הבורק. לא מוכנה, אני לא מוכנה לקנות סיר ב-300 שקל, רק מי שיש לי טוב אחד בבית שנפל לא ידיד. לא, זה לא, אתה רואה את זה לא. זה לא. מה, ואז אבל צריך לשים משהו? בורק, בסדר, שמים בורק, לא משנה. לא, זה מניע. Gracias.